Quelqu'un peut dire qu'est-ce qui se passe là? Qu'est-ce qu'on attend? Viens, on se casse! ואני צריך את הטרף שלי בשביל להיות בן אדם. מה זה? אוי, נו, אל תתחיל איתי אתה עכשיו, גם כן. ולמה? טוב, ג'ק, בוא עשית את שני אותו. ז'ק! ז'ק, אני צרפתי, ז'ק! וואו, אתה עושה פרפימסיסה? תפסיקו מייסון, גם תקלו.